ערב טוב לכולם. אני מתכבדת להזמין את יושבת ראש ועדת נוער נטע גלמידי לנאום. ערב טוב לכל בית יובלים ולנוער יובלים בפרט. אז נפצח בכוורת, יום אביב בכפר קטן, ציפורים שרות בגן, נמלה עוברת, אך המנגינה נשארת. אז ערב זה הוא ברוח המנגינה של כל חגי הנוער בשנים האחרונות. אירוע יוצא דופן, בו הנוער מטיב ליצור, לבצע ולהוכיח לכולנו את יכולותיו. אכן זהו זן משובח, או כפי שכוורת מוסיפה, יודע חקלאי פיקח, והוא הנחיל זאת לצבא, שאת הזן יש לשבח ולהטיב בהרכבה. אז בערב זה אנו מקבלים לתרכובת הנוער ולשורות התנועה את ילדי שכבה ד'. אז קבוצת קוקומן וקבוצת טיק טק, ברוכים הבאים לנוער יובלים, שתזכו להיות מעורבים, פעילים, לתרום ולהתרם. לקבוצת קסטה, שתמשיכו בדרככם, הנה אתם כבר מנוסים בשנה. וויסקי ומטבוחה, בהצלחה לקבוצה הגדולה והרחבה. ולכם קליק, שתהיה לכם שנת בר מצווה מוצלחת ומהנה. ולנסטי, הקבוצה שסיימה את שנת הבר מצווה ועוברים בעוד שנה לבוגרת יובלים הענפה. ואתה בוגרת יובלים הנפלאה, כמה מילים עם הרבה הערכה. תודה רבה למדריכים על שנת הדרכה ופעילות. תודה רבה לרכזי השכבה הצעירה, שחר כנר, אמוץ פולנסקי, נועם ניסל ותומר פרידן, שתמשיכו לסייע למדריכים ולעבוד דמויות משמעותיות עבורם. לענבר, גל ואופיר, תודה על שנת הדרכה שנייה לכיתה ח'. תודה לנועה, שינשינית החדשה שלנו, מדריכה של ט' ושל מתבגרת יובלים. ולכל הפעילים והפועלות בבוגרת, תמשיכו לפעול, לתרום, להוביל ולעצב את הנוער, ולראות בבית הנוער ובתנועה קר נרחב של הזדמנויות. אז שיהיה, היויה אני שואל, היויה אני עונה, ערב נעים ומהנה, ועדת נוער. תודה רבה נטע. אני מתכבדת להזמין את מיכל ותום, הרכזים. הורים יקרים, שותפים ובוגרת יקרה, ברוכים הבאים לחג הנוער. נעשה את זה שוב, אני רוצה יותר מחיאות כפיים. אני אתחיל שוב. הורים יקרים, שותפים, חברים ובוגרת יקרה, ברוכים הבאים לחג הנוער 2013. לפנינו הערב יצירה אמיתית, מרגשת, מצחיקה, של חניכי הצעירה והבוגרת ביישוב. פעילות התנועה ביישוב מתרחבת. היה מספר גדול יותר של חניכים משנה לשנה. השנה נכנסה נועה, שמדריכה את שכבת ט', תום הרכז התנועתי, ואני ממשיכה להדריך את הבוגרת. יש? אחלה. שנת הפעילות נפתחה עם שכבת י"ב דומיננטית ומורגשת, שכבת י"א שמכניסה צחוק ואור לבוגרת, שכבת הדרכה משקיענית מדהימה שכמותה לא נראתה כמה שנים, וכמובן לבסוף שכבת ט' שמרגע שנכנסו לבוגרת
לוקחים חלק גדול משמעותי בעיצוב שלה. אנו מאמינים כי הנוער הוא הלב הפועם של הקהילה. ההתרחשות בתוך החיים של הבוגרת תוססים בדיוק כמו בעולם המבוגרים. ילדיכם מתנסים ביצירת תרבות ייחודית, חגים ומסורות, ומתנסים בקבלת החלטות משותפות. זהו מסע מרתק, ואנחנו שמחים שיש לנו את הזכות האמיתית להיות חלק מהמסע הזה עם ילדיכם. לבסוף, לכם בוגרת יקרה ואהובה שלנו, אנחנו עוברים איתכם עד אין סוף. תום, מיכל ונועה. שיהיה ערב מקסים.
טקס עליית שכבות. יאללה, נתחיל. אנחנו שכבה ד'. ביום הראשון שהגענו התרגשנו נורא, אבל ברגע שפגשנו את המדריכים קצת התלבטנו. בפעולה הראשונה היה הרבה רעש, ולהדגיש הרבה רעש. ובקיצור, פגשנו לראשונה את הקרקס הנודד. אנחנו לא דואגים, כי כנראה בסוף זה יסתדר. המדריכים כיפים ונחמדים, ולפעמים קצת צועקים, אבל זה בסדר. בגלל שאנחנו הצעירים, אנחנו מאחלים לבוגרים ביותר, לי"ב, שנה טובה ומוצלחת, ואנחנו שכבה ד' המוצלחים ביותר, מאחלים לנו שנה טובה. היינו הכי טובים ונשארנו כך. י"בניקים יקרים, המון בהצלחה בשנה הקרובה, בהצלחה בחיים. שלכולם יהיה רישיון והסיעו אותנו לחוגים. שלא תתבלבלו מדי בבחירות ותבחרו טוב לשנה הבאה, בשנת שירות או בצבא. אנחנו מעריכים אתכם ותמיד זוכרים שאתם הגדולים שלנו. לעבודה, להגנה ולשלום, עלו והגשימו, עלו נעלה. שכבה ד' היקרים, עוד לא נגמלתם מהטיטולים, עוד לא הפסקתם למצוא את המוצצים, אבל באורח פלא מדהים אתם כבר גדולים. כעת עליתם עוד שלב בחיים, ועכשיו אתם בתחילת המסע. אתם באים עם הרבה שאלות, ולאט לאט תדעו את התשובות. תדעו אותם בכיתה ח' או משהו. אתם באים עם שק של ציפיות, ולא תמיד אותם מצליחים לרצות. לאורך השנה, תלמדו דברים חדשים ומעניינים, ותרכשו ידע מכל הכיוונים. אולי זה יהיה טיפה קשה. אבל אתם יכולים להתעודד בזה שגם לנו זה היה ככה, אז זה לא משנה. תצאו לטיולים, תשגעו קצת את המדריכים, ולאט לאט תהיו מגובשים. בקיצור, אתם תלמדו להכיר ולגלות אחד את השני עם הזמן. תהיו כמונו גדולים, ותהיו שכבה לתפארת יובלים.
והצלחה בהמשך הדרך, מאמינים בכם, קבוצת קסטה, שכבה ה'. אז, שכבה ד', לעבודה, לאמונה ולשלום. נו והגשימו. קסטה היקרים, תמשיכו להיפגש בערב ולעשות כלום, שתמשיכו לשחק בגן המשחקים מחבואים, תמשיכו להיכנס לאוטובוס ולהתיישב בספסל האחורי, לא, שתמשיכו לחשוב שאתם יכולים להיות ראשונים בתור לפלאפל, לא, תזכרו שאותנו יותר אוהבים, כנראה שאנחנו יותר מוצלחים. תזכרו שאתם עדיין קטנים, ושאנחנו כמובן יותר טובים. לעבודה, להגנה ולשלום, עלו והגשימו! ואבניקים, תמשיכו להיות מצחיקים, יפים, נחמדים ומוכשרים. אופס, התבלבלנו, זה אנחנו. אז היינו מכינים לכם ברכה יפה ומושקעת, אבל המצב שלכם אבוד ואין טעם. שכבה ו' לעבודה, להגנה ולשלום, עלו והגשימו. זייניקים, מעבר גדול. עברתם מהיסודי לעל יסודי. זה לא אומר שאתם גדולים יותר. זה לא אומר שאתם גדולים יותר. אל תתלהבו. השנה אתם תעברו שנת בר מצווה. בה תעברו חוויות רבות שונות, מעניינות ותורמות לקהילה וגם לעצמכם. תתגבשו ותבלו הרבה ביחד. רק בבקשה תיזהרו לא להיחנק מהמוצצים. עם העלייה לחטיבה, הלימודים יהיו קצת יותר קשים, כמה שתשרדו. תעשו מורלים, אבל שלנו יותר חזקים. שיהיה לכם טקס שבועות מגניב, אבל שלנו יותר. רק תמיד תזכרו שאנחנו יותר גדולים, חכמים, יפים וטובים מכם. בחיבה אין, אולי, בעצם לא. נסטי, לעבודה, להגנה ולשלום. עלו והגשימו! חלניקים יקרים, אתם בשנה הבאה עוברים חוויות רבות לקראת הכניסה לבוגרת. תפעלו, תתרמו ותהיו חלק מהשכבה ותצאו לטיולים ולסמינרים. שתצברו הכי הרבה חוויות משמעותיות מהשנה הזאת, כי זאת באמת שנה חשובה ותורמת לעיצוב אישיותכם בתור מתבגרים ולקראת היותכם מדריכים בעוד כשנתיים. אז אל תשבו בבית ותתפשלו, צאו לעשות דברים שיגבשו את שכבתכם, כי אתם הולכים לבלות הרבה זמן השנה ביחד. ולסיום, תמשיכו להשתפר בחוג דודי. באהבה, טטניקים השווים והקולים שתמיד פה בשבילכם לכל דבר. אז זייני, חטי. לעבודה, להגנה ולשלום, עלו והגשימו. טטניקים יקרים, אתם בבוגרת, אתם כבר גדולים. קיבלנו אתכם בזרועות פתוחות, אנחנו פשוט נשמות טובות. יושבים על הבר עם קפקזים, בזמן שאיתי בר משחרר קצת קפקזים. אתם בכלל אוהבים להתחנף, אבל לאף אחד חוץ מכם זה לא כיף.
משרתים נאמנים, מכינים אוכל לכולם, בזמן שרון ברטל רוקד ריקודי עם. פולנסקי חושב שהוא טוב בהכל, אוהבים אותך פולנסקי יותר מהכל. איזה שורה מבוזבזת, פשוט לא הייתה לנו מילה שמתחרזת. בקיצור, טטניקים אהובים, תמשיכו להרגיש כאילו אתם מנהלים את העניינים. תפסיקו את השישי שיכור בבוגרת, כי זאת מסורת כל כך מיותרת. אוהבים אתכם מאוד, ואל תשכחו לנו לסגוד. מאיתנו היודניקים. שכבת ט', לעבודה, להגנה ולשלום, עלו והגשימו. שכבה י' מדריכים, אה? הנה חלפה לה עוד שנה, ואצלכם כלום לא השתנה. חכמים, מצחיקים, יפים, אמיצים, מוכשרים, גאים, כנים, רזים, מדריכים, ליצנים, מגניבים, חסונים, מוכשרים, מרגשים, מהממים, מתוקים. ובגלל זה הבאנו לכם פרחים. פרחים, בוא! אוקיי, ועכשיו ברצינות. שנה ארוכה עברנו יחדיו, ואיתה גם הכרנו את יואב. משפט חכם נגיד עכשיו, שתהיה לראש ולא לזנב. אז יודניקים יקרים, שנה טובה! יובל, תן לי בביטבוקס! לא. ערב טוב לכולם. י"א-ניקים יקרים, הנה הפעם האחרונה שלנו כאן איתכם במעמד זה. ילדים שלנו, איך גדלתם? לא גדלתם. זוכרים איך שעמדנו פעם שם? בקצה השני של השורה? מצחיק. אז החלטנו להגיד לכם כמה מילים יפות, ופעם אחת לא לרדת עליכם. ובלי לחפור ולהגיד שטויות כמו שנה עמוסה, וצו ראשון, ורישיון. אנחנו רק רוצים להגיד שאנחנו אוהבים אתכם. ואנחנו מאחלים לכם שתהיה לכם ולנו ביחד שנה נהדרת, מלאת חוויות וצחוקים. ושתהיו מוכנים, כי עוד שנה אתם שולטים פה. אלוהים ישמור. אז י"א-ניקים יקרים, לעבודה, להגנה ולשלום. וכדאי שלכם, כדאי שלא יהיה לכם לפנינו רישיון. עלו והגשימו. טובות האש. לאור טובות האש. לאור טובות האש ולאור הלפידים. שחג הנוער לא מוכן, אבל בכל זאת מתחילים. כשהילד מתקרב, אוי, הנה הוא מגיע. ולהורים הוא מנג'ס. היי, אני מופיע. לכל בדיקות הסאונד לאור החושך השורר. משהו במשפט האחרון לא מסתדר. כשהקהל כבר מחכה ורובו זה רק הורים. נשמעות הנביחות והכלבים כולם רבים. הוא קשור. למה התפר הזה בלי רצועה? באתי שלו. הוא מסורס? הוא יכול להיות קשור אור ורוב מגינה. אז הופ, אנחנו מתחילים.
משפים את ההופעה ב-12:30 לעיני הכוכבים עולים מלמטה ונותנים כמה תאים עבדו כפועלי בניין לפני 20 שנה ובטעות הם נרדמו כששמו את הרצפה וכשפתחו עיניים וראו שהם חיים פתחו במחולות ועד היום הם לא סוגרים ואיך שהם רוקדים זה משגע סטפס כאלה לא שמעת לא ראית בחיי יודעים כל כך יפה להתנועע ולראות אותם רוקדים זה משגע עבד מקרן, כל המוצא נא לפנות לאחד מחברי הבוגר, לא מעניין. עבד כלב העונה לשם פוקה, כל המוצא לא מעניין. תשחץ, קידומת הולנדית, בהמה טיבטית. מי זאתי? וואו וואו וואו, בר רפאלי. יישוב בגליל המערבי. בואי בואי. לצחוק. אוי! דרצ'י, תן בחימום. לא לדאוג, יהיה בסדר. טוב, אני חושבת שאנחנו מוכנים. קח את הכלים ונצא. דרצ'י, תראה מה מצאתי פה. בחיי? ותראה מה יש פה. בחיי? זה פתק. תעשי כאן עם היד, כאן עם הלשון, עם הרגל. שם פוקה. גזר דין מוות. סיבה משוטט ביישוב ללא רצועה. על החתום ועדת כלבים. בחיי? נראה לי פוקה כבר לא עונה לשם שלו. בחיי? שנמשיך לעלות?
לא, סבתא. סבתא, הכל בסדר. סבתא, אני עולה עוד רגע לך. סבתא, אני... כן, אכלתי סבתא, אני אהיה... סבתא, תעזבי עכשיו, די, סבתא, אני באמצע, די. היי. היי לכולם, לי קוראים עידו, נעים מאוד. אני עידו ישי, כן, אני גר ביבלים. תודה. אני קצת מתרגש. אוקיי, אז אני גר פה, בבוגרת, הכנתי סרטון. טוב, בוא נראה את הסרטון פשוט. מה קרה? למה? עידו, מה זה? זה מערבון מכולת, כמו שתום אמר לי. עידו, אין שום מערבון מכולת בכל החג.
תום אמר לי בפירוש שאני צריך לעשות מערבון מכולת. אני אשכרה עבדתי על זה שבועיים. חכה, בוא נרגע. לא. חכה, איפה הליינאפ? אני אסתכל. רגע, זה כבר היה, עליית שכבות. נו, מה? לא מערבון מכולת, מערכון מכולת. מה? אוף! רם! דום. נכון. וואו, איזה יופי של מכולת. אהלן אדוני, מה תרצה לקנות? יש לך אולי ארטיקים? יש לי ארטיק ב10 שקל וארטיק ב7 שקל. ומה ההבדל? 3 שקל. מה עוד יש לך? יש לי גם חומוס מצוין, אבל אנחנו מוכרים אותו אחרי 7:30. למה? מה קורה אחרי 7:30? אנחנו סוגרים. עזוב את הארטיקים. איזה שתייה יש לך לבחירה? קולה. אז מה הבחירה פה? שאתה לא חייב לקנות. עזוב את השתייה. על מה אתה ממליץ? לנסוע לתאילנד. טוב, אתה יכול להדליק את המזגן בבקשה? בטח. מה אתה עושה? מה, זה לא היה בסדר? אתה רוצה על חום? אתה מוכן בבקשה לקרוא למנהל? לא. למה? איזה אינטרס יש לי לעשות דבר כזה? תקרא למנהל בבקשה. די, בבקשה, אל תעשה את זה. יש לי אבא בבית חולים. באמת? מה קרה לו? רופא, הוא עובד שם. עזוב, אברהים, אתה לא רציני היום. יש לך כאן איזה משהו יוקרתי לקנות? עכשיו אתה נדבר. יש לי מקצף ביצים, עם נגיעות וניל, מוגש על מצה ביסקוט, בציפוי שוקולד עדין. מעולה, אני יכול? כן, קח קרמבו. הוא לא רציני היום. בואי נלך, בוא. רגע, אני צריך לשירותים. יש לך פה? בטח, לגברים או לנשים. מה נראה לך שאני צריך? קקה. אני זוכר אותה קונה שם לחם, אני זוכר אותה מזמן גיל, ומה לי להגיד לי מהר תעבור בכביש ותחזור למכולת, קולט גלי צהל וקולט עלייה מרוסיה, פרשמריה. אני זוכר אותה מהמכולת, אני זוכר אותה, היה לה פה ולך מותר וגולת, והיא אמרה שהיא אוהבת מנדריות.
מי זה הבן אדם הזיה הזה ומאיפה את מכירה אותו? עודד, מה שלומך? מה נשמע? מי זה ומי הוא? מה קורה ביבלים? האומגה עדיין מקולקלת. לא שאני אבין, אתה מתעלם ממני? מה, איך עם רותי והמשפחה? תראו מה יש לי! מה? את תשומת הלב שלכם, מי זה? זה עודד! נו, עודד והסנדלים. משהו חסר לי. מה בדיוק חסר? כובע טמבל יש. זקן לבן ארוך יש. חולצה של יובלים מוכתמת יש. מכנסי ג'ינס קרועים יש. מה זה עודד? איפה הסנדלים שלך? לא יודע, אני מחפש אותם כבר שבוע. אני לא רוצה אותם. אני מחפש אותם בטירוף. מה? אבל עודד בלי סנדלים זה כמו... זה כמו פלאפל של חמודי בלי תור. זה כמו גן נילי בלי טרקטור. זה כמו שלב א' עם אור. זה כמו אברהים שלא שואל על החברה. זה כמו הסעה בלי שמחה גורה. זה כמו גבעה בלי מד גשם. זה כמו אבא שלי שלא עובד בלשם. זה כמו כלב בלי רצועה. זה כמו יישוב במשגב שהוא לא בועה. זה כמו מסיבת פורים בלי י"ב. זה כמו יום הילד בלי א' ב'. זה כמו יישוב בלי בריכה. כמו לקלל בלי אמא שלך. כמו 5 בבוקר בלי לילך מזרחי רצה. זה כמו לנסוע לכרמיאל בלי לשבת באצה. זה כמו יובלים בלי גיל גליל. זה כמו בוגרת בלי צוות מוביל. זה כמו יובלים בלי רכילות. זה כמו יום שלישי בלי פעילות. זה כמו בוגרת עם אוכל. זה כמו בור בלי מים. כמו יום בלי להיכנס לפורום פעמיים. זה כמו יובלים, כמו לחפור על יובלים, כלבים ואחרים. עודד בלי סנדליים זה כמו... זה כמו ברוך בלי מגפיים. ושלף את האקדח שירה עליו כדור אחד בגחת
הרבה זמן. אמוץ? מה? מה אתה עושה? תום אמר לי לעשות קטע חידון? לא קטע חידון, קטע חידון. לא, זה מה שהיה שנה שעברה. לא, אמוץ, קטע חידון. מה? אוף, תום. בכוורת! אני מאיה, הדבורה מאיה, ואני אהיה המנחה שלכם לערב. יובלים בכוורת הוא חידון מעניין, משעשע, ויודעים מה? אני אקצר במילים. בואו פשוט נציג את הזוגות המשתתפים. הזוג הראשון הוא ארי ודרצי! איזה קהל יש לנו פה! והזוג הנפלא שהתחרה מולם הוא ברוך ושולה! איזה אנרגיות, איזה אנרגיות. ועם האנרגיות האלה אנחנו מתחילים. מי ליד התחנה לפדמת? בר גולן! תשובה נכונה! נלך, נחזור, נעמוד שנה בתור. היכן נכתבה השורה נלך נחזור נעמוד שנה בתור? בתור הפלאפל! בינגו! דגים עפים, ציפורים שוחות. מי אמר את המשפט דגים עפים, ציפורים שוחות? ספטיק שיכור. בראבו! שאלה הבאה. יש אומרים היה לו קול נמוך מים המלח. למי היה קול נמוך מים המלח? אלי אביעד. מי? יזכור. כל הכבוד, שאלה הבאה. ינשוף עשה לי האו. מי אמר ינשוף עשה לי האו? ספטיק שיכור. וואו, האווירה והמתח, כל הכבוד. מצב הנקודות הוא 300 לארי ודרצי, 250 לברוך ושולה. אנחנו ממשיכים. האחד באופן די מחריד סופר בלחישה. מי סופר באופן די מחריד ומה הוא סופר? י"בניק את הטסטים שהוא נכשל בהם. תשובה נכונה! קשה מאוד להשיג אותם כעת. את מי קשה מאוד להשיג? י"א-ניקים בסלובים שמסתכלים על כולם מלמעלה. זוהי תשובה נכונה! היא לא מבינה שאני רוצה אותה. מי לא מבינה שאני רוצה אותה? בר רפאלי. הייתי נותן לה. למי היית נותן? בר רפאלי! אוקיי. היו רבים איפה כדאי לשים את השמש. מי היו רבים איפה כדאי לשים את השמש? תושבי שלב ח'. תשובה מדויקת! זה לא עסק, זה לא עסק, זה לא עסק. מה לא עסק? אומנויות דרום אמריקה. לא נעים! זה לא יוסף, זה לא יוסף, זה לא יוסף. מי אמר למי זה לא יוסף? שוטר למישהי שפרצו לה לבית. כל הכבוד! ומצב הנקודות הוא 500 לארי ודרצי ו400 לברוך ושולה. נעבור לשאלה הבאה.
נושמים שנים ללא סיבה. מי אמר את המשפט? נושמים שנים ללא סיבה. שונאי כלבים. יפה מאוד. נתחבא כאן ולנצח לא נצא. ומי אמר את זה? כלב שמפחד שיתלוננו עליו? מעולה! אין, האנרגיות פה בשמיים. והנה אנחנו ממשיכים. וכבר הספיקו להמציא את הצהריים. מי המציאו את הצהריים? משפחת קרמר. כן, גם את זה הם עשו. מי אמר למי ומתי? אתה לנו עכשיו! נכון! עכשיו שאלה קשה, הקשיבו היטב. מי אמר? אם אתה מטפס למעלה וקופץ ממקפצה, טוב יותר לברר קצת קודם שיש מים בבריכה. אוקיי, אני רואה שהסתבכתם פה קצת. מי ילחץ ראשון? ארי ודרצ'י או ברוך ושולה? אפשר קצת השאלה עוד פעם? אוקיי, אני אחזור על זה שוב. מי אמר את המשפט? אם אתה מטפס למעלה וקופץ ממקפצה, טוב יותר לברר קצת קודם אם יש מים בבריכה. אני יודעת. עוד אחד שחולם על בריכה ביובלים. כן. מה היית עושה אם נולדת השנה לפני שהציעו את המכולת? מי אמר למי? מה היית עושה אם נולדת השנה לפני שהמציאו את המכולת? אברהים ילד שכבר מת לצאת לפעולה. כן, זה קורה לכולנו. נחמד, היה ממש נחמד. מי יאמר למי נחמד היה ממש נחמד? הורים, אחרי המופע הזה. אנחנו מחביאים לעצמנו, זה נחמד. היא כל מה שרציתי לפי המידה. על מי נכתבה השורה היא כל מה שרציתי לפי המידה? יובלים! ועכשיו התחנכנו למבוגרים, גם זה נחמד. ורק כדי שנוכל לקשר את הריקוד הבא, מתי רבים בפורום? ביום ובלילה.
חד חד. מה זה המקום הזה? לאן הגענו? פיליפ בר. וואלה, לא ידעתי שפתחו פה בר. תפוצץ אותו! תפוצץ אותו! סליחה? שנייה, אני באמצע קנדי קראש. תפוצץ אותו עם אמא! תפוצץ אותו! סליחה? אפשר בבקשה 2 בירות? היי, לא שותים, רגע. לא שותים רק בלילה, רגע. מבחוץ מאחורה, תאמין לי, אני טטניק. אז למה רשום שם פיליפ בר? אוי, נו, הם שוב עשו את זה. אז זה לא בר. לא, חצי קלאץ'. בוגרת. רגע, אבל אם זה בוגרת, אז איפה הלכלוך? איפה הבלגן? איפה העכברים? איפה הפאנץ'? תראה, טטניק יקר, בבוגרת הישנה היו היה. היו היה. מה היה? היו היה. היו היה. מה היה? היו היה. היו היה. יויה, יויה. יויה. ישבתי על כיסא חשמל, נפרדתי מהפרייבט. לא יכולתי לפחות להחליף את הכיסאות. אומרים בדרך כלל משלם רק לא משלם, אז היוי, אני שואל, אתם עונים היוי, האם זה פייר היוי? ולא יודעים, אח שלי אסף בולים לכן עבד בדואר. היה מחלק את המכתבים, קיבל אפילו תואר. יום אחד פקח הבחין שאסף גם מכתבים, והג'וב מיד מותר כי יש סוף לכל דבר. היוי, אני שואל, אתם עונים היוי, האם זה פייר היוי? לא יודעים. היה לי דוד כזה בטלן שהתעצל לנוח, היה הולך לנמלה, חוזר בלי מצב רוח. הוא היה פחות טיפש, אז ודאי ידע שיש גם תוספת לפתגם, ראה את דרכי המחק. היוי, אני שואל, אתם עונים היוי, האם זה פייר היוי? הם לא יודעים. ודוד שלי רצה לשחות כדי לצוף קבוע, למד שחייה בהתכתבות, זה מציל ידוע. כשנכנס סוף סוף לים, תוך שניות הוא נעלם, 2 קפצו אליו מיד, טובעים 2 מן האחד. אני שואל, אתם עונים האם זה פייר? הם לא יודעים. אני שואל, אתם עונים האם זה פייר? מה עושים? חבר'ה, קדימה. שלום. עמוד.
אמות, סידות, מה אתם עושים? ריקוד בנים? ריקוד יונים. תום אמר לנו לעשות ריקוד יונים. לא ריקוד יונים, ריקוד בנים. אבל ריקוד בנים. אין ריקוד בנים. כן, בסוף יש, יודעתקים הכינו משהו. מה? מה זה? עזוב, הם עשו וזה, ביקשו. לא, אמרו שלא יהיה. זה בגלל שהיינו בסמינר ירושלים, אה? הם רוצים להפעיל את השונים. לא, מה אתה עושה? לא, אני אמרתי, אמרו לנו שלא יהיה. אבל לא לשבוע. לא, מה אתה עושה? לא, אתה לא תשקיל אותי. לא, יש לי את השקיל. תוריד אותו מעזה. תשקיל אותו. עזוב. מי גנב לנו את הברקו? מי גנב לנו את הברקו? שירד עכשיו לפה! אתה? מי גנב את הברקו? וואלק, זה היית אתה? מי גנב לי את הברקו? מי גנב לי?
מי גנב לי את הברקו? מי שמתרסק מתרסק. מי גנב לי את הברקו? זה הייתה את? הייתם לכם? את גנב לנו את הברקו. עידו, היא גנבה לנו את הברקו. היא גנבה לנו את הברקו. אמוץ, עידו. אמוץ, עידו. אמוץ, תחזור לבמה. אמוץ, אני מזכיר לך, זה רק מערכון, זה לא באמת, תחזור לבמה. תחזור לבמה. בלי אלימות מיותרת! בלי אלימות מיותרת! אמוץ, עידו. אמוץ, עידו. מה אתם עושים? קטע איום! הוא אמר לנו לעשות קטע איום! לא קטע איום, קטע סיום. מה קרה? אוף, טוב. מישהו, לעזאזל! אני לא רוצה להיפרד ממנו. הוא העביר לי את הלילות בימים האחרונים. הוא עשה לי כל כך כיף. ארי, אתה חייב להיפרד. אבל מה אני אעשה אחרי שהוא ילך? יש הרבה דגים בים, אתה יודע. מה, באמת לעשות את זה? אתה חייב להחזיר את הברקו. אתה גנבת לי את זה? קח את הברקו. היית נשמה? בוא נחזור מתחת לבלטה. טוב, יאללה, שים את זה פה. תן בקליק! שנהנה! בקיצור, נכנסתי לבוגרת. מיכל כתבה בפייסבוק, ערב בוגרת ב9:30, עובדים על חג הנוער. לא עניין אותי, אבל בכל זאת עשיתי לייק. הגיעה השעה 9, אמרתי לעצמי שצריך להתארגן. פתחתי את הארון, הוצאתי ג'ינס וחולצה משובצת, זרקתי אותם על הרצפה. הוצאתי שרוואל וגופיית בוגרת, הסתכלתי במראה, חייכתי. השעה הייתה 9:02. שלחתי לאחד הניסלים SMS, נפגשים בפינת עוד ורדית. הרגשתי גיי, מחקתי. כתבתי עוד 5 דקות למעלה. כולם הגיעו. הגענו! התקרבנו לבוגרת. מימין ישבו הבדניקים, כנראה מדברים על משהו עמוק. כסף. ראיתי את י"א, הופתעתי. ראיתי שם אוכל, פחות הופתעתי. הי"דניקים עשו מורל. אלון! התעלמתי. טדניקים, התעלמתי. בעצם, חוץ מיפתח פולנסקי, שעשה סנאפ לי מהגג של הבוגרת. אני קופץ! רגעת איך תקין! החדניקים ניסו להיכנס לבוגרת. הם התחבאו מאחורי הספה ועשו קולות של שטיח. לא עבד להם. גילינו אותם. ואל תחזור! נכנסתי לבוגרת. לפני שהספקת להגיד נטע גלמידי, מיכל נכנסה ובידה מצרכים מהמכולת ועמדה נדהמת. אבל אמרתי לכם לשטוף כלים! היא אמרה, ולכולם היה מבט של אשמה בעיניים, כי כולם הרגישו אשמים. טוב, מי מתנדב לשטוף כלים? היא הסתכלה עליו, הוא הסתכל עליה, היא הסתכלה עליי, זאת הסתכלה זאת ששמה, היא הסתכלה עליה, היי, זאת בכלל כלבה. תום לקח את הזמן ואמר לה היא לשטוף כלים. נשמה, תעשי כלים. אתה חי בסרט, תום, אין מצב. תום נעלב, התחיל לבכות. איתי שפך חלב על הרצפה כדי שתום יפסיק לבכות. לא בוכים על חלב שנשפך? מיכל הייתה מופתעת מזה שיש בכלל משהו במקרר, ועברי שוב פעם לחץ על הכפתור של ההזקה. בשלב זה כולם נכנסו לפאניקה והתחילו להשתולל. חוץ ממה שלב, ששר. בקיצור, נכנסתי לבוגרת.
שיר מאוד עצוב, הנושא כזה כאוב, אם תשים תחבושת לא יעזור לך שנתיים, הגיבור של הסיפור, להגיד אותו אסור, תגלה רק שהשם שלו כמו אפרים. יום אביב בכפר קטן, ציפורים שרות בגן, נמלה עוברת, אך המנגינה נשארת. בחצר נולד תינוק, ומיד החל לצעוק, לא קוראים לי אפרים, שמי גוליית ולא אחרת. גוליית ולא אחרת. רק פחד ממנו כמו מביר, גיבורים ברחו הביתה, לוחמים למדו חליל, הם קראו לו שני אשקלון. בגנון אמר שלום, ילדים עברו לדום, בן 5 הוא כבר הספיק להביא הביתה סלע, התאמן כל יום שעות, להפריע לחיות, יש אומרים היה לו בוא נמוך מים המלח. כל התנ"ך פחד ממנו שמו מפיר, גיבורים ברחו הביתה, לוחמים למדו חליל, הם קראו לו בשקט מרחוק. בא אלינו גולי גוליית, נקווה שלמחר הוא יחשב. בא אלינו גולי גוליית, נקווה שלא ידרוך על העשר תיגמר. דוד מלך ישראל, קם בבוקר לטייל, מרחוק רואה המון צועק הצילו, לחשוב יותר מיום, להתייצב על המקום, חוץ משני פעמים ומי עוד לא ידעו אז מי הוא, עוד לא ידעו אז מי הוא. בוא אליי גוליית, שב אצלי על כף היד, ככה מדברים שעל גוליית באשקלון. דוד מלך התעצבן, הרוגן כאן תנגן, אבן לב בו ירק עלינו בול בפוני, קנו לו בול בפוני. כל התנ"ך אמר תודה והתרגש, אם תרצה להיות מלכנו תתקשר מחר ב6, ומאז לא שמעו אותם אומרים, הנה בא אלינו גולי גוליית, נקווה שלא יחשב לעשות. הנה בא אלינו גולי גוליית, נקווה שלא ידרוך על העשר תיגמר. ידרוך עליי, נקווה שלא ידרוך עליי. הנה בא אלינו גוליית. יש לי רק דבר אחד לומר לכם. הבוגרת לעלות לבמה. היינו אז חזר לשוב, היה ממש נחמד. 100 שנה דבר לא השתנה, נמשיך לבוא גם אז יהיה נחמד. נלך נחזור, נעמוד שעה בתור, אסור שטויות, נמרח קצת יותר ונתראה בבור. מכאן לשם זה לא לוקח זמן, עדיף לגמור ביחד עם כולם. אחד יודע כל אחד להוריד את המים
עושים עכשיו תמונה משותפת, כולם נשאר רגע על הבמה, כולם, כל החניכים, לחזור מי שהלך. וכמובן שאחר כך יש פירוק, הבוגרת לא ללכת. מזל טוב לאור כץ! רגע. התשובה איתך. כן. התשובה איתך. חניכי צעירה ובוגרת, כולם לתמונה. אז אמא, תביא לי אותה.